אסקימו, ערוץ העסקים של ישראל. כל המידע והכלים שיעזרו לכם לנהל את העסק בהצלחה במקום אחד. תודה שחזרתם אלינו לערוץ העסקים. אנחנו היום בפרק של שיווק ומכירות. נמצא איתנו כאן היום ערן שטרן. ערן, שוב שלום. ואנחנו בשאלה נוספת אליך היום במסגרת הפרק של שיווק ומכירות. כיצד אנחנו יוצרים, שוב, בעידן של היום, במציאות של היום, שיווק ייחודי שלא ניתן להעתיק אותו? אז כמו שאמרתי היום, כמו שאמרתי קודם לכן, באמת היום הרבה מאוד עסקים כבר נראים, נשמעים, מרגישים כמו כולם. והיום בעל עסק שרוצה להשיג בידול, בדרך כלל הוא מנסה להשיג בידול דרך כל מיני פעולות שהוא יוצר. אז הוא אומר, אוקיי, אני אתן למשל שירות טוב יותר, אוקיי, אני אוריד מחיר אולי. אני אתן ערך גבוה יותר ללקוחות שלי, או כל מיני דברים מהסוג הזה כדי למצוא את הבידול שלו. הבעיה עם כל הדברים האלה, שאת כולם בגדול אפשר להעתיק. זאת אומרת, אני נתתי שירות טוב יותר, אז מי שיכול לבוא לתת שירות עוד יותר טוב ממני. אני הורדתי מחיר, אז מי שיוריד שני גרוש מתחתי. אני נתן ערך גבוה יותר, אז מי שיתן ערך עוד יותר גבוה. אני התמקצעתי יותר, אז הוא התמקצע עוד יותר ממני. זאת אומרת, זה מין מרוץ כזה, כמו לגלגל של העכברים. אתה כל מרץ, אתה צריך להתקדם לרוץ לרוץ יותר מהר כדי להשיג את עצמך. וזה לא בדברים החיצוניים, בסדר? זה לא בזה שיהיה לי אתר אינטרנט מדליק יותר, או ערוץ פייסבוק חזק יותר, זה דברים חיצוניים. וכמו שכבר הבנת, אני היום עובד עם בעלי עסקים על להיכנס פנימה, לא על הדברים החיצוניים. ושיווק מובחן ומובדל אחרים זה שיווק, כמו שאמרתי, שיווק מבוססיות שיושב על השליחות, על הערך המדויק של הבן אדם. כי כמו שאמרתי, יש כאן איזושהי אנרגיה מסוימת שמועברת את זה, כשבן אדם מחובר באמת למי הוא באמת, למה הערך המדויק שלו, כשהוא יודע מי הלקוח, הוא יודע, הוא ידע להעביר את המסר שלו בצורה יותר, שיותר נוגעת בלקוחות. זה אחד. שתיים, אפילו נגיד שאני אמרתי, לא משנה אם זה במילה, במשפט, בכתיבה, בדף, בפלייר, בפרושור, באינטרנט, לא משנה מה, מי שיכול לקחת את הגילים שלי, עסק אחר, ולהעתיק אותם, אפילו מילה במילה, זה לא ייצר את אותו אפקט. למה? כי זה לא יגיע באותו מקום נכון ומדויק. זאת אומרת, גם אם מישהו שיקח את המילים שלי וישתמש בהם, הלקוחות, אפילו על אותו לקוח, הלקוח ידע להבחין. בסדר, הלקוחות הם לא טיפשים, ומאוד, גם כל אחד מאיתנו כבני אדם כלקוחות, גם אנחנו בעצמנו, כן. אנחנו יודעים להבחין מתי זה זה, מתי זה לא זה. נקרא לזה אינטואיציה, חושישי, לא משנה איך נקרא לזה, לקוחות יודעים להבחין. ולכן, כשבן אדם יוצא מכאן, מהלב, במקום הנכון ומדויק לו, ו... זה יצר הבדל מאוד משמעותי בשיווק שלו, בדרך שלו לגד מה... קצת יותר קשה, אם אני מנסה לחדד את מה שאתה אומר, יותר קשה גם להעתיק את הבן אדם עצמו, נקרא את זה, את המהות של הבן אדם. לא אפשרי. כולנו ייחודיים כאן, אנחנו... אפשרי. אתה יודע, אני ראיתי כל כך הרבה פעמים שאנשים ניסו להעתיק מילים שלי, אפילו הרצאות שלמות שלי. וזה לא עובר באותה צורה, כי זה לא המילים. בסדר, זה מין מכלול של דברים שיוצא. החיבור לבן אדם, האנרגיה שהוא מביא איתו, הדיוק של הדברים, הנכונות, האותנטיות, כן, האינטגריטי של הדברים. זה הדברים שעובדים, ואנחנו לא, אתה יודע, השיווק יכול להיות מאוד מניפולטיבי, ועם כל מיני כלים וטריקים ושטיקים. עכשיו, יש כאלה שגם עובדים טריקים ושטיקים ודברים כאלה, אני לא אומר שלא, אבל אני חושב שהיום אנשים כבר פיתחו את הסוג של חיסון, נקרא לזה, נגד הדברים האלה. ולכן אותם טריקים ושטיקים עובדים היום בפחות יעילות ממה שהם עובדו בעבר. ולכן שיווק אותנטי, אם שהוא מבוסס על אינטגריטי, על אמת, על השליחות של בן אדם, היא הרבה יותר אפקטיבית ואי אפשר להעתיק אותה. אז אין למשל מישהי שיש לה עסק של קייטרינג לצורך העניין, ואתה יודע מה, בקייטרינג אפילו מתמחה בעוגות, ועוגות מתוקות ומאפים, לא משנה כרגע לצורך העניין. עד כמה היא צריכה להיות מאוד מזוהה, זאת אומרת, עד כמה היא צריכה להביא כלפי חוץ שהמתוקים שלה הם המתוקים הכי טובים, העוגות הכי טובים? זה לא יכול להגיד להביא שם מתוקים יותר טובים. אבל היא צריכה להביא את עצמה שם. היא צריכה להביא את עצמה, והיא צריכה להביא את הלמה שלה. בסדר? וזה הדבר שיבוא. אני אתן לך דוגמה שנתקלתי בה, יש לי אחד התוכניות שלי, זה תוכנית שקל שליחות, שבעצם זה קהילה של עסקים, שבונים עצמם כעסקים בסיסי שליחות. ואחת החברות בקהילה פרסמה, ככה בקבוצת פייסבוק שלנו, איזושהי דוגמה לפוסט של חברת גט, שהיה פעם גט-טק, טק-טקסי. הם פרסמו שם איזושהי פוסט של אחת הלקוחות שלהם, ומספרת הלקוחה שהיא נכנסה למונית באשקלון, תוך כדי זה שהיא מדברת בטלפון, ואז היא זרקה לנהג לתחנת הרכבת, והמשיכה לדבר. ומה שהנהג לא זז, לא נוסע. הוא כבר התחיל ככה לכעוס, למה הוא לא זה?
ואז היא מרימה את העיניים ורואה שכל המונית מקושבת בפרפרים על הקירות הפנימיים, על המושבים, הכל פרפרים. והנהל היא מסגרת את הטלפון, ואז הנהל מסתובב אליה ומגיש לה סוכריה, ואומר לה, אני לא מתחיל נסיעה לפני שאני מוודא שללקוחות שלי יש יום מתוק. בסדר? נותן את הסוכריה, היא מבקחת על איזושהי צריכה, ואז הוא אומר, השליחות שלי זה להסיע אנשים ליום טוב יותר. זאת אומרת, מבחינתו, שבן אדם נכנס אליו במצב א', הוא רוצה לצאת במצב ב', הוא שודרג, שמח יותר, מתוק, שיהיה לו מתוק יותר. זו השליחות שלו. אתה יכול להגיד, רגע, אבל זה נהג מונית, מה קורה? איזה שליחות יש להיות נהג מונית? הנה הדבר, והנה האימפקט. זה גרם לאותה אישה כזה, כזו התרגשות וכזה אימפקט רגשי, שהיא תרחה ללכת לאתר לפייסבוק של גט טקסי ולפרסם את הדבר הזה. זו המשמעות. אם אחר חברה אחרת תיתן את אותה סוכריה, אתה אומר, זה לא יהיה בזה את האמת. את זה אי אפשר לזייף. את הנהג הזה אף אחד לא יכול להתיק. תשימו כמה פרפרים שאתם רוצים, ואיזה סוכריות שאתם לא רוצים. אפילו טעימות יותר, שוות יותר. זה לא יעזור באותו יפתר. אוקיי, אז למדנו באמת מה אי אפשר להתיק, ולכיוון הזה באמת כדאי ללכת, על מנת שלא יהיה ניתן להתיק אתכם בקלות. תודה רבה. תשאר איתנו, אנחנו שוב נחזור עוד מעט, עוד כמה דקות נחזור אליך. תודה שהייתם איתנו בשיווק ומכירות, נשארו איתנו עוד כמה דקות, אנחנו נסיים.